שמי שמעון בן שבת, אבא ל-11 ילדים. לפני כ-7 שנים התבשרנו בבשורה הקשה והמרה שאשתי חלתה במחלה הנוראה. לפני כ-3 חודשים שהתפרצה מחלה, וזה מה שהביא את המוות לרעייתי עליה שלום. הוטל עליי להיות גם האבא וגם האימא. יש לי חובות גדולים בבנק שאני משלם כל חודש. אני פונה אליך, כל יהודי ויהודי, שיפתח את ליבו לעזור לי בסכומים גדולים והגונים. בטוח הוא שאבי היתומים ודאי ישלם לו בכפל כפליים. אם אתה משמח את שלי, אני משמח את שלך.